רוצה להיות שם בשבילם בדיוק כמו שהבטחתי, לשבת בסופו של יום לדעת שהצלחתי. בינתיים סופר ניצחונות קטנים, מבסוט שלא ברחתי לשירותים או למחשב, פשוט עצרתי והקשבתי לסיפורים על ציפורים, למחשבות, לציורים, לחלומות שיום אחד יגשימו, לגיבורים, לנסיכות עם העיניים השותקות. יש ים סודות אם באמת תקשיבו. מתפלל על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שיהיו בריאים תמיד. אמן.